כבוד יושב ראש דירקטוריון בנק לאומי דוד ברודט, ששותף איתנו לוועידה זו, חגי סגל, עורך מקור ראשון, ידידי, מול העיתון אשר בערה והמנכ"לית ציפי קורן, מכובדיי הרבים. לפני 20 שנה בדיוק בא לעולם עיתון חדש ששאף לתת מענה לציבור רחב שקולו כמעט ולא נשמע עד אז בכלי התקשורת השונים. עיתון מקור ראשון ביקש אז, והוא מבקש גם היום, להיות חלופה תקשורתית שדורשת מעצמה חשיבה מעמיקה תוך טיפול עיתונאי הגון ומסור בסוגיות הבוערות שעל סדר היום. זאת כשהוא מכניס לזירה העיתונאית כותבים ופרשנים איכותיים אשר מבטאים קו מחשבתי ציוני לאומי מובהק, כאלה שגאים במדינה ובמוסדותיה גם כשהם נדרשים לבקר אותה ואפילו בחריפות. מאז היווסדו עיתון מקור ראשון שם לעצמו מטרה לפעול בשני נתיבים מקבילים. האחד כלפי פנים, להיות עיתון איכותי עבור קהל קוראים שמצאו בו בית תקשורתי ראוי, נקי מרדידות רכילותית ומוקפד בלשונו. בנתיב האחר, מקור ראשון ביקש להיות גורם משפיע בשיח הציבורי הכללי על מגוון נושאיו. לשמחתנו, עם השנים אכן הפך מקור ראשון לכלי תקשורת משמעותי שאי אפשר להתעלם ממנו עוד. הוא הביא לשיח תוך מגזרי סוער בציבור הדתי-לאומי מחד גיסא, והשמיע את קולו הסוער לא פחות בסוגיות כלל ארציות ובינלאומיות. לאחר שהוכיח את השפעתו הלא מבוטלת בזירה התקשורתית, המשפטית והצבאית, חותר מקור ראשון לפרוץ את גבולות השיח מעל ומעבר לקווי מחלוקת 67 ואפילו מעבר לאלה הנוגעים לדת, למדינה ולקשר הראוי או הלא ראוי ביניהם. ועידת מקור ראשון לכלכלה, חברה וחדשנות היא צעד ראשון בדרך לשיח כלכלי שלא בא לידי ביטוי בצורה מספקת בין דפי העיתון וגם לא בקרב ציבור קוראיו. בצד המשך הטיפול האינטנסיבי בדיני נפשות אנו נדרשים שלא להזניח גם את דיני ממונות מתוך אמונה שהדברים קשורים זה בזה בקשרי אשתי וערב. ובמילותיו של עורך העיתון חגי סגל מתוך נאומו אמש, החוסן הכלכלי מתרגם לחוסן לאומי כללי. איתנות כלכלית היא כורח קיומי לאומי, חלק ממאזן ההרתעה, פיקוח נפש ממש, דברי סגל. בתוך כך אנו באים לשבור את השיח האוטומטי שהתרגל כאמור להציג כלכלה של טובים מול כלכלה של רעים. זו הסוציאליסטית, החומלת, החברתית, מול זו החופשית שזכתה לכינוי הגנאי השגור כל כך, כלכלת הקפיטליזם החזירי. זרמים אידיאולוגיים משמעותיים שהתיימרו להתחשב בחלש ובעני, סיימו את דרכם בקריסה רועמת, כשדווקא הכלכלה החופשית הייתה זו שהעניקה להם גלגל הצלה. בתוך רשימת עשירי הארץ ונכבדיה, שנדרשנו לבוז להם, לסנוע אותם, מתקיימת תעשיית חסד גדולה. וחשוב לא פחות, הם מספקים לנו זרז לצמיחה ולחדשנות שמאפשרת את סגסוגה של ישראל. סגסוג זה, כידוע, מושך אליו יותר ויותר מדינות מכל העולם, שמבקשות לחקור וללמוד את צעדיה של המדינה הכל כך צעירה הזו, שמצליחה להיות מעצמת הייטק וחדשנות, על אף אתגרי הביטחון ואיומי החרם המופעלים נגדה. בשחיתות ובמושחתים יש להילחם עד חורמה. את הצמיחה והמצמיחים יש לעודד באותה התלהבות ממש. במהלך היום הבא נתכבד במגוון אורחים שיעשירו את ידיעותינו בתחום הכלכלי והחברתי, ננהל דיונים מרתקים שעוסקים בהשפעות חברתיות, כמו גם בחדשנות הנוגעת לאורח חיינו הכללי והדתי. ובעיקר, נעשיר את השיח הכלכלי תוך ניסיון לחתור לכלכלה ערכית ולאומית, כזו שצבע הכסף שלה עטור בצבעי כחול לבן. אנו נרגשים לפתוח את ועידת מקור ראשון הראשונה, מודים לכולכם על שבאתם להשתתף בה, ומאחלים לכולנו אירוע מחכים ומעשיר. תודה רבה.